פרק ד'. ויהי דבר שמואל לכל ישראל, ויצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה, ויחנו על האבן העזר, ופלישתים חנו ואפק. ויערכו פלישתים לקראת ישראל, ותיטוש המלחמה, וינגף ישראל לפני פלישתים, ויכו במערכה בשדה כארבעת אלפים איש. ויבוא העם אל המחנה, ויאמרו זקני ישראל, למה נגפנו אדוני היום לפני פלישתים? ניקחה אלינו משילו את ארון ברית אדוני, ויבוא וקרבנו, ויושיענו מכף אויבינו. וישלח העם שילו, ויישאו משם את ארון ברית אדוני, צבאות יושב הקרובים, ושם שני בני עלי עם ארון ברית האלוהים, חופני ופנחס. ויהי כבוא ארון ברית אדוני אל המחנה, ויריעו כל ישראל תרועה גדולה, ותהום הארץ. וישמעו פלישתים את כל התרועה, ויאמרו, מה כל התרועה הגדולה הזאת במחנה העברים? וידעו כי ארון אדוני בא אל המחנה. ויראו הפלישתים כי אמרו, בא אלוהים אל המחנה, ויאמרו, אוי לנו, כי לא הייתה כזאת אתמול שלשום, אוי לנו, מי יצילנו מיד האלוהים האדירים האלה, אלה הם האלוהים המכים את מצרים בכל מכה במדבר. התחזקו והיו לאנשים פלישתים, פן תעבדו לעברים כאשר עבדו לכם, והייתם לאנשים ונלחמתם. וילחמו פלישתים, וינגף ישראל, וינוסו איש לאוהליו, ותהי המכה גדולה מאוד, ויפול מישראל 30,000 רגלי. וארון אלוהים נלקח, ושני בני עלי מתו, חופני ופנחס. וירוץ איש בנימין מהמערכה, ויבוא שילו ביום ההוא, ומדיו כרועים, ואדמה על ראשו. ויבוא והנה עלי יושב על הכיסא, יד דרך, מצפה, כי היה ליבו חרד על ארון האלוהים, והאיש בא להגיד בעיר, ותזעק כל העיר. וישמע אלי את כל הצעקה, ויאמר, מה כל ההמון הזה? והאיש מהר, ויבוא ויגד לעלי. ועלי בן 98 שנה, ועיניו קמה, ולא יכול לראות. ויאמר האיש אל עלי, אנוכי הבא מן המערכה, ואני מן המערכה נסתי היום. ויאמר, מה היה הדבר בני? ויען המבשר, ויאמר, נס ישראל לפני פלישתים, וגם מגפה גדולה הייתה בעם, וגם שני בניך מתו, חופני ופנחס, וארון האלוהים נלקחה. ויהי כהזכירו את ארון האלוהים, ויפול מעל הכיסא אחורנית בעד יד השער, ותישבר מפרקתו וימות, כי זקן האיש וכבד, והוא שפט את ישראל 40 שנה. וחלתו אשת פנחס הרה ללט, ותשמע את השמועה, אל הילקח ארון האלוהים, ומת חמיה ואישה, ותכרע ותלד, כי נהפכו עליה ציריה. וכעת מותה, ותדברנה הניצבות עליה, אל תראי, כי בן ילדת, ולא ענתה, ולא שעת ליבה. ותקרא לנער אי כבוד, למור, גלה כבוד מישראל, אל הילקח ארון האלוהים, ואל חמיה ואישה. ותאמר, גלה כבוד מישראל,
כי נלקח ארון האלוהים.